הסטטוסקופ עכשיו. הממשלה כבר אישרה את המתווה ולפיו 40% מעתודות הגז הטבעי ייוצאו לחול. בימים שבהם המצב הכלכלי לא בדיוק מזהיר, מתארגנות קבוצות מחאה דרך הפייסבוק על מה שמכונה בפיהן שוד הגז הגדול. הנה הכתבה. אלו לא התמונות מ-2011, אבל מחאה חברתית נוספת הבשילה לאיטה בחודשים האחרונים, לא מעט בזכות המרחב הווירטואלי. הפעילים החברתיים ניצלו את הרשתות כדי להעלות את נושא מאגרי הגז הטבעי למודעות הציבורית. כוונת כולם, לא רק יצחק תשובה אלא גם השרים הרלוונטיים, שר האוצר כמובן, וגם שר האנרגיה והמים. סילבן שלום, אל תאפשר לתשובה ויזמי הגז לייצא את הגז לפני שהבטחת את כל צרכי המשק הישראלי ל-50 שנה ויותר מזה. וזה לא הסתיים רק בקריאות מחאה בסרטונים. קבוצות מאורגנות בפייסבוק קראו לכל מי שמאמין שעתודות הגז צריכות להישאר בישראל, להשמיע קול מול ביתו של שר האנרגיה והמים. איך אמרה לי השכנה? הבית שהגדר חיה שלו מפריעה למדרכה, זה הבית של סילבן וג'ודי. ככה ידענו איפה הוא גר. אני מכין שקשוקה. למה שקשוקה? שקשוקה לכבוד השקשוקה שמתכננים לנו סילבן שלום, ביבי, לפיד ויצחק תשובה, שהם הולכים לקחת לנו את כל הגז, להרבב ולתת את האחוזים לתשובה כדי שימכור אותו בחול. לא רק אוכל גויס למאבק, אלא גם ידוענים. אני רוצה שתנסה לזכור שהגז הזה שנמצא מתחת לאדמה זה חלק מארץ ישראל למעשה. ואם רוצים להוציא את זה החוצה או למכור את זה החוצה, צריך לחשוב טוב, טוב, טוב. יש כבר שר אחד, שטייניץ, זוכרים? שסיפר בעיתון איך חברות האנרגיה לחצו ואיימו עליו? מה אתם אומרים? נראה לכם שעכשיו הם הפסיקו ללחוץ ולאיים על פוליטיקאים? נראה לכם? חברי כנסת רבים התגייסו גם הם למאבק בדפי הפייסבוק שלהם. חברת הכנסת סתיו שפיר ממפלגת העבודה כתבה, זה בכלל לא משנה מהי העמדה שלכם בנושא ייצוא הגז, מה שמשנה זה שהממשלה אף פעם לא נתנה לכם לגבש עמדה כזו, באחת הסוגיות הכי משמעותיות לעתיד שלנו. חבר הכנסת הצעיר מיש עתיד, בועז טופורובסקי, כתב מנגד, כולם מדברים על מכסות הייצוא של הגז ועל סמכות ההחלטה של הכנסת או הממשלה, כמעט אף אחד לא מדבר על מה שיכול להיעשות עם הכסף שיתקבל מייצוא הגז. העצומות בכל אופן עדיין מופיעות באינטרנט, בין היתר באתר חדר המצב של צדק חברתי, וגם המסר לא משתנה עד הרגע שבו הגז יתחיל לזרום החוצה ממדינת ישראל. It's not about the money.